בסימן נאה ומזל יאה, מסכת עבודה זרה דף ו עמוד ב', אנחנו מתחילים באמצע העמוד, בנקודותיים, להשאילן ולשאול מהם, ואנחנו לעילוי נשמת, לומדים היום לעילוי נשמת, מרים מוכתרם בת איומה. מה? בת נעמי איומה. טוב, טעות ראשונה בחיים שלי, מה אפשר לעשות? ראינו במשנה שאנחנו אמרנו, בסדר, בסדר, נשמע, זה סיבה. ראינו במשנה שלנו שאסור לעשות כל מיני דברים שיגרום לעובד עבודה זרה שהוא יודע לעבודה זרה. הרי כשבן אדם שמח, אז מה הוא אומר? השתבח שמו ריבונו של עולם. אבל כמו שאצל ברסלב יש רבנו אורות, ואצל החבדניקים יש הרבי שליטה, ואצלנו יש השתבח שמו לעד, אז להם יש, אני יודע, וכולי וכולי. אומרת הגמרא, להשאילן, אסור להשאילן ולשאול מהם. אומרת הגמרא, בסדר, בשלמה להשאילן, דקמר וחלו. אם אתה משאיל להם, אז יש לו עכשיו תוספת של כלים שיכול להשתמש בהם, אז הוא נהיה לו רווח, ובאופן אוטומטי הוא בא לעבודה זרה ואומר, אללה אכבר. אבל לשאול מהם, ברגע שאתה שואל ממנו כלי, מי הוא תקם ממעט לו? הרי אתה ממעט לו כלים, ומכיוון שאתה ממעט לו כלים, אז למה שהוא יבוא להודיע לגבי, ריבונו של עולם, חסר לי עכשיו, את מסננת? אומרת הגמרא, אמר רבה, הגזרה לשאול מהם עתו להשאילם. נכון, אין הכי נעמי. לשאול מהם, באמת מעיקר הדין היה מותר לי בשנת הבעיה. רק מה, יש זרה, אם אתה תשאול מהם, בסוף תשאיל, אתה מעלף קמינה בין זה לבין זה. רבא אמר, כולם משום דאזילו מודאו. אומר רבא, כולם משום דאזילו מודאו. מסביר הזה רשי הקדוש, שעובד כוכבים ישמח כשישראל צריך לו. אתה יודע, כשיהודי צריך גוי, הגוי מבסוט בדבר כזה. אומרת הגמרא להלוותם ולגלות מהם. והגמרא ממשיכה ואומרת שגם אסור, המשנה אומרת שאסור גם ללוותם וגם ללוות מהם. מי שתימן להלוותם, שזה גמר וח, למה אסור ללוות להם כסף? יש לו רבע עכשיו, יש לו תוספת כמה מאות דולרים, יוכל להוציא את זה על צי השוח של קריסמס. אלא ללוות מהם, עמי, למה אסור ללוות מהם? הרי אתה מחסיר מהם כסף. אמר רבה הגזרה ללוות מהם, אתו להלוותם. אין הכי נעמי, אותו דבר גזרה. ללוות מהם יהיה מותר מעיקר הדין, רק משווה שיש זרה, אם אתה תלווה מהם, אתה תלווה להם גם כן. אבל אמר, כולם משום דאזי לו מודאו. עוד הפעם, כמו שאמר רשי הקדוש, הוא יראה שיהודי זקוק לו, ואז הוא יהיה שמח ויודע לעבודה זרה שלו. ממשיכה להגמרה ואומרת, לפורען ולפרוע מהם. הכוונה לפורען, הכוונה לפרוע מהם, זאת אומרת, לפורם, לפרוע להם את החוב שהם חייבים, אז לפרוע להם את החוב, וגם אסור לפרוע מהם לקחת את החוב שהוא חייב לך. אומרת הגמרא ככה, בשלמה לפורען משום דקמר וחלו, בשלמה לפרוע להם את החוב שאתה חייב לו כסף, יש לו תוספת של 100 דולר, בשביל שהוא יוכל לקנות דברים לעבודה זרה, אז אתה מרוויח להם את זה. אומרת הגמרא, אלה לפרוע מהם יהיו דקממת לו, הרי לפרוע מהם, אז אתה לוקח ממנו את הכסף, אז מלא אתה ממעט לו כסף, יש לו פחות כסף בשביל עץ האשוח. אמרת הגמרא, אמר רבי, גזרה לפרוע מהם, אתה לא פרע. רבי אומר אותו תירוץ פעם שלישית, אם באמת לפרוע מהם מותר בעיקר הדין היה צריך להיות, רק מה, אנחנו גזרה לפרוע מהם, שאם אתה תפרע מהם, בסוף גם תפרע להם, אז באמת הוא ילך ויודע לעבודה זרה. רבי אמר, כולם משום דאזילו מודאו. אמרת הגמרא ואומר שכולם משום דאזילו מודאו, והכוונה היא כזאת, שאליבא דרבא, כל דבר שיהודי נזקק לו, לא רק שהוא נזקק מהיהודי ומקבל משהו שוודאי שהוא הולך ומודה שיש לו רווחה, אבל כל דבר שהיהודי נזקק לו, הגוי מבסוט ושמח, וילך ויודע לעבודה זרה. אומרת הגמרא בצריכה. מה הכוונה בקיצור? לא, המשנה שלו, תראה את זה אחר כך, המשנה לא... אף על פי שמצר הוא, מה המשנה הסביר? לא, זה ההמשך של הגמרא, ידידי היקר. בסדר, אנחנו נמשיך, אנחנו עוד נדבר על הנושא הזה, עוד 7 שורות בעזרת השם, בסדר? אומרת הגמרא בצריכה. למה המשנה אומרת לנו גם לשאת ולתת עמהם, גם לשאול מהם ולהשאילם, וגם להלוותם, וגם לפרוע? למה את כל הדברים האלה? אומרת הגמרא בצריכה. דאיתן לשאת ולתת עמהם, אמרנו שאסור לשאת ולתת עמהם, משום דקמר וחלו. כל בן אדם במסע ומתן תמיד מרוויח. זה שמוכר, מרוויח על מה שהוא מכר. זה שהוא קונה, הוא מרוויח על מה שהוא קנה, הוא מרוויח משהו. אומרת, ואז אני מודה, אבל לשאול מהם, זה מיעוטי כממעט לו, שפיר דמי. אבל תבין, בן אדם ששואל מבנו דבר כזה, אז הוא סך הכל ממעט לו עוד כלי. הוא ממעט לו, נכון אתה תחזיר לו את זה, ממעט לו עוד כלי. אז אולי באמת הוא לא ילך ויודע, כי יש כאן חיסרון של כלי. ואיתן לשאול מהם, אם היית כותב לשאול מהם שמותר, שאסור לשאול מהם, שמדחשים אלה מילטה ואזיל הוא מודה. מסביר על זה רשי הקדוש יסוד עצום, רשי בלשון הזהב שלו אומר ככה, עצם העובדה שיהודי נזקק לך, ועוד הוא יקבל את זה בחזרה, כי שם לך דעתי, איך אומר רשי? אומר רשי, דצריך ישראל לשאול את כליו, וידע דעדר לי את כליו בעין,
הוא יודע שאם הוא ייתן את זה לאחמד שליד, לא יחזיר, לא בטוח שיחזיר לו את הכלי. אבל הוא יודע שיהודי כן יחזיר לו את הכלי. אז גם יהודי נזקק לי, וגם את הכלי אני אקבל את זה בחזרה. נו, אז הוא ילך ויודע לעבודה זרה. אבל ללוות מהם צערה באלמה איתלו. הכוונה היא שאתה לווה מהגוי, יש צערה באלמה איתלו, כי הוא, בעצם יש כאן כסף, כסף זה דבר נזיק. למה נקרא? לגוי יהיה לו צער, והוא ילך ויודע. אומרת הגמרא, אמר דוב לא הדרי זוזה. הרי הרבה פעמים קורה שהכסף לא חוזר בחזרה. עכשיו רבותיי, שימו לב, למה אנחנו אומרים לגבי השאלה שהכלי ודאי יחזור בחזרה? כי שאלה זה דבר שתמיד נמצא במציאות. אבל מלווה להוצאה ניתנה. הוא יודע, הגוי יודע, אתה באמת יהודי ישר, אתה על הכיפק, אבל מה, יש בעיה, אתה צריך אותי, אני אוהב את זה, אבל כשאתה מבזבז את הכסף, ועכשיו אתה עם כל הטוב לב והיושר שלך, אתה לא יכול להחזיר את זה בחזרה. אז אני אגיד לך, איפה הכסף? ואין על מוסרי, תגיד לו, פותח את ידיך, אין לי, אין מה לעשות בדבר הזה. לכן יש כאן איזה מין חרדה ומין צער בדבר הזה, שאולי זה לא יחזור. אומרת הגמרא, כמה שמעלם שאין חשש, הוא עדיין שמח וחושם, הוא עדיין שמח ואומר שטוב כוסף טוב, שהיהודים צריך אותו. מתנה לפי זה מותר לקחת. ואיתנה ללוות מהם, מתנה נראה לכמה מדפזיין עמוד ב'. וראינו את זה גם כן למעלה, על ידי רבי, לא, זה גם מתנה יהיה אסור לקחת את זה ממנו. רבינו, ראינו בדף עמוד ב' למעלה שגם מתנה לו. אומרת הגמרא, ואיתן ללוות מהם משום דקיים ארבעה על כוחי מפרענה, ואשתה מיה אזיל ומודה, אבל לפרע מהם דתו להדרה, זו זה אם הצער ראית לה ולא אזיל ומודה. אומרת הגמרא, בשלם לגבי, אז אומרת הגמרא, אם היינו אומרים ללוות מהם, אומר מגילום, שמע, שיש את הרחוב, אתה לא תחזיר לי את הכסף, אני אקח את המכונית שלך, אני אקל את הבית שלך, אני אעשה את הכל, כי יש לי שטר שאני יכול לפרוע ממך. אבל לגבי דין לפרע מהם, על ידי שאתה לוקח ממנו בחזרה את החוב, או עכשיו יש לו חיסרון, יש לו חור של חסר לו כמה מאות שקלים, אם כן יש בחור הזה, אז אולי הוא לא ילך ויום מודה, אומרת הגמרא, צריכם. עכשיו אנחנו נראה בעזרת השם מה מחלוקת רבנן ורבי יהודה, שבעצם ככה, הליבד רבנן אסור לא לפרוע להם, כי זה ודאי מרווח, ולא גם להיפרע מהם. למה? כי לגבי להיפרע מהם, אז אליבא דאביי זה גזרה התורה, אומרת הגמרא, אבל אליבא דרבא, כולו משום דאזיל ומודה. עכשיו רגע, סליחה, ברגע שאתה לוקח ממנו את הכסף בחזרה, אז על מה הוא הולך ומודה? אז אומרת הגמרא, אז המשנה אומרת לנו, שאף על פי שבאותו רגע הוא מצטער, שמח הוא לאחר הזמן, ירד לו אבן מהלב. אנחנו נראה בהמשך של, של, של הסוגיה שרשי אומר שלבן אדם שיש שטר חוב, נראה לכמן שיש שטר חוב, אז זה שלווה יש לו בור בלב, כל, עכשיו בוא יבוא לפרוע ממני, מה אני יכול לעשות? אבל מתי שהוא מחזיר את הכסף מי אמר שזה היה בזמן אדם? מה זה? אם הוא עכשיו עושה הלוואה לעוד... לא קשור. חכה. מדברים אז... רבינו מדברים על זמן אדם, אבו סיינק, מדברים על זמן אדם. שהבריאה תהיה בזמן אדם. ודאי. על מה מדובר על לפרוע? ודאי רק בזמן אדם, כי לא בזמן אדם, ודאי שאתה צריך. אגב, אנחנו לא מבקשים שתוותר על הכסף שלך בשביל הגוי, זה שינה שלא תחולם. אומרת הגמרא בידו אומר, נפרעים מהם מפני שמצירו לו. ברגע שאתה פורע ממנו, אז אתה מצר לו. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, ולית לרב רבי יהודה, אף על פי שמצר עכשיו, שמח הוא לאחר זמן, הרי לכאורה, מה רבי יהודה חולק על חכמים? גם חכמים וגם רבי יהודה כביכול מודים לפי הסוגיה הזאת, שאף על פי שמצרו לו עכשיו, הגוי צריך עכשיו להוציא את האלף דולר כדי להחזיר לך את החוב, אבל הוא שמח לך הזמן, הנה ירד לי אבן מהלב. שאלת הגמרא, מה, רבי יהודה לא סובר את הסברה הזאת, אף על פי שמצרו לו עכשיו, שמח הוא לאחר זמן, וזה האור בקצה המנהרה מה שנקרא. אומרת הגמרא והתניא, וראי אנחנו ראינו, רבי יהודה אומר, אישה לא תסוד במועד מפני שניבול הוא לה. הכוונה היא כזאת, יש דין שאסור לעשות דברים במועד שלא לצורך המועד, שההנאה תהיה על אחרי המועד. אז לכן, בזמנה מה הם היו עושים? האישה הולכת סדה את האור שלה בסיד, ואז ברגע שמורידים את הסיד נשאר כמה ימים על הפנים, ואז זה צער גדול, רבותיי, סיר אוכל את הדברים. אחרי כמה זמן מורידים את הסיד, והם מורידים את הסיד, וזה גם כן משיר את השיער ומציל את הפנים. זה כמו הפודרה שנותן לך סומק, את הדמומיות על הפנים, זה מציל, נותן הדמומיות לפנים. אז אומר רבי יהודה, אישה לא תסוד במועד, בני שניבול לה, באותו זמן זה רק צער בזמן המועד, וזה לא, היא לא, ואין שמחת המועד בדבר. אומרת הגמרא, מודה רבי יהודה בסיד שיכול לקפלו במועד, שתופלתו במועד.
הכוונה מודה רבי יהודה, שאם סיד, נגיד, היא לוקחת ביומיים הראשונים של חול המועד, היא שמה את הסיד, ואז ביומיים האחרונים של חול המועד, יהיה לה פנים יפות עם הדמומיות שמציל את הבשר, זה מותר לו לעשות, למה? אף פי שמצרה עכשיו, הרי לכאורה זה צר לה עכשיו, שמחה היא לאחר זמן, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שרבי יהודה סובר את הסברה הזאת שאף על פי שמצרה היא לא עכשיו, סמרה היא לאחר הזמן, אותו דבר גם לגבי הגוי, אף על פי שצר לא עכשיו, שמח לאחר הזמן, למה אתה לא מסתכל על התוצאה? אומרת הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, הנח להלכות מועד, דכולו מצר עכשיו ושמח לאחר זמן. יסוד כאן אומר לנו רב נחמן בר יצחק, אומר נכון, אבל אין קשר לגבי מועד, כל הדברים של מועד זה מצר עכשיו ושמח לאחר זמן. לדוגמה, אומרים לך תשחוט בהמה בחול המועד, אומרים לך תבשל אוכל. אז מה? הבישולים, זה טרחה, לשחוט. מישהו פעם אחד ניסה לשחוט שור? זה סיפור רציני. אז זה מצר עכשיו, אבל אתה עושה את זה בשביל התוצאות. אבל לגבי הגוי, נכון, הוא מצר עכשיו ושמח לאחר זמן. אבל זה לא מספיק, אומר המהרש"א, בשביל שילך ויודע את ה לעבודה זרה שלו. כמו שבן אדם התפוצץ לו רגל אחד, אומרים לו תגיד תודה רבה שיש לך רגל שנייה נשארה, בסדר, אבל הוא לא אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא לדבר הזה. למה? כי בעצם יש כאן גדול הצער, השמחה הזאת לא מספיק בשביל ללכת ולהודות לעבודה זרה. אבינה אמר, עובד כוכבים לעיני פירעון לעולם מצר. אומר אבינה, באמת רבי יהודה לא חולק לחכמים, הוא סובר שאף אחד שמצר הוא עכשיו אבל שמח הוא לאחר הזמן, הוא חולק במציאות, רבינה חולק. אומר ככה, רבי יהודה סובר שאין דבר כזה אצל הגוי, ברגע שהוא יש לו את הכסף של היהודי אצלו ביד, או כל כסף, הוא אומר, חביבי, הוא היה לא רוצה להחזיר נקודה. וברגע שהוא צריך להחזיר, יש לו צער גדול. אומרת הגמרא, דלא קרא בישוע בן לוי, דלא קרא בישוע בן כוחה. נתניה אומרת הגמרא, רבי יהושע בן כוחה אומר, מיל ובשטר אין נפרעים מהן. מיל ועל פה נפרעים מהם מפני שהוא כמציל מידם. אומר רבי שבן כוחה שמיל ובשטר לא נפרעים מהם. למה? מסביר הזה רשי הקדוש בלשון הזהב שלו, לפני עדיהם, מפני ששמח הוא לאחר זמן ביום עדו, דכיוון דנקת ישראל שטר העילווה, כל שעתה מסתפה מיניהם. אתה יודע, ברגע שיש לך את השטר שהיה ביד, אז כל רגע ברגע, וואי, הוא בא לקחת, הוא בא לקחת, הוא לא יענה מזה בכלל, אז כל עוד שיש לך את השטר, אל תפרע ממנו. למה? מכיוון שכשיש, אם תפרע ממנו, אז הוא מצר עכשיו, אבל שמח לאחר זמן. אבל אם אתה לא תפרע ממנו, כל הזמן הלב שלו דופק, עכשיו היהוד יבוא, ויקח מני את החוב שאני חייב לו. אבל לגבי מיל ועל פה, נפרעים, למה? כמציל מידם, מה זה מיל ועל פה? יש לי שתי עדים. מה אם הילדים האלה נוסעים לחוץ לארץ? מה אם אחד מהם ימות? כי נגמר הסיפור. אז לכן, אתה חייב, הוא לא חושש שתבוא לפרוע אותו כל כך הרבה, למה? כי יודע, העדים נמצאים מדי פעם פה ושם, לכן אם אתה יכול לפרוע ממנו את זה, כמה שיותר מהר, תהיה כמציל מידם. כמובן אנחנו רואים מכאן שלא מבקשים מבן אדם להפסיד כסף, כדי שהוא לא יעשה על הוואק ועל העבודה זרה שלו. אומרת, אגמר, יתיב רב יוסף אחורי דרב אבא. ישב רב יוסף אחורי רב אבא. ויתיב רב אבא כמד רב הונה. ישב רב אבא לפני רב הונה. ויתיב וכמה, וישב ואמר, וישב ושתה ותה וכמה. הלכתה כרב יהושע בן כורחה, הלכה כמו רב יהושע בן כורחה, כמו שאנחנו אמרנו עכשיו, והלכתה כרב יהודה. אומרת, אגמר, הלכתה כרב יהושע בן כורחה, עד אמר, הלכה כמו רבי יהושע, כמו שאנחנו אמרנו, שבמיל ובשטר אל תגווה, ובמיל ועל פה כן תגווה. אומרת הגמרא, כרב יהודה דתניא, ולא כמו המשנה שלנו, נכון. אומרת הגמרא, כרב יהודה דתניא, כמו רב יהודה, זה לגבי נושא אחר לגמרי. והנושא הזה מובא לנו במסכת בבא קמא דף צדיק עמוד ב', שהגמרא אומרת, המשנה אומרת ככה, הברייתא אומרת ככה, הנותן צמר לצבא לצבוע לו אדום וצבעו שחור, שחור וצבעו אדום. אני נתתי צמר לצבא. עכשיו רבותיי, הצמר שווה 50 שקל. הצבע שווה עוד 25 שקל. עכשיו, והעבודה שווה עוד 25 שקל. ביחד אני נותן צמר לצבא, זה הכל שווה 100 שקל. אני מקבל בחזרה צמר ששווה 200 שקל. לא משנה איזה צבע זה לא יהיה. עכשיו שימו לב רבותיי. אני נותן צמר לצבא שיצבו לי אדום. מה קרה? צבע לי את זה שחור. אמר ריבונו של עולם, מה צבעת לי שחור? נכון, זה שווה 200 שקל. אבל אני צריך צבע אדום. אמר הגמרא, אביר אומר, נותן לו דמי צמרו. אומר, מה שהפרודוקט, כי מדובר כאן שרק נתתי לו את הצמר, את הצבע, הוא לקח לעצמו. אומר רבי מאיר, סליחה, עצם העובדה ששינית מדעת בעל הבית, אז אתה גזלן. גזלן קונה את החפץ. מכיוון שקונה את החפץ, אפילו שהצמר עכשיו שווה פי כמה יותר, הוא קנה את זה בקנייני גזלה. מכיוון, כל המשנה מדעת בעליו נקרא גזלן, אז לוקח את הצמר הלבן, קח את ה-56 שקל של הצמר, ותלך תצבע במקום אחר.
אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר, אם השבח יתר על היציאה, נותן לו את היציאה, ואם היציאה יתר על השבח, נותן לו את השבח. אני בדי שיטת רבי יהודה, ורבי יהודה שמה מובא במסכת בו מציע דף ע"ח עמוד ב', שרבי יהודה אומר ככה, באמת בעיקר הדין, אי אפשר שהבן אדם הזה יסתכר בדבר הזה. הרי אין החינמי, יכול להיות שהוא קונה והכל, אבל הבנן הוא קונה את הצמר בשינוי, אבל לא מהמחילה, הבן אדם הזה עשה את הטעות, עשה את הפשלה, הוא יסתכר ויקבל עכשיו חתיכת צמר ששווה 200 שקל? לא, בשום פנים ואופן. ולכן אומרים לו, כמה עלה לך העלויות? העלויות עלו 25 שקל, יפה, וכמה עכשיו זה שווה? זה שווה, כמה הייתי צריך לשלם לך? 50 שקל, קח 25 שקל, תעזוב אותי. או מה קורה אם באמת היציאה יתרה על השבח, זאת אומרת, היציאה יתרה על השבח, באמת הוא השקיע הרבה כסף, בסוף השבח יצא קצת. אז תיתן לו כמה שיצא בשבח, תיתן לו את המינימום שיכול להיות. ובזה אומרת הגמרא, וזה הגמרא אומרת, שאומר רב אבא שישב לפני רב אונה וישאב, אחורי דרב יוסף, הוא אומר, הלכה כרב יהודה בדבר הזה. אומרת הגמרא, עד רב יוסף להפה. רב יוסף מסתובב אחורה, סיבב את הפנים שלו, כאילו מה אתה מדבר, למה אתה מיותר, או זה מיותר, כאילו כל מה שאמרת עכשיו, מה שאמרת עכשיו לא היה צריך בכלל להאמן, והגמרא דנה. בשביל מה לחקר רבי שואה בן כוחה יצטריך, אומרת הגמרא ככה, זה שהוא אמר לחקר רבי שואה בן כוחה. אומרת הגמרא, בשביל מה לחקר רבי שואה בן כוחה יצטריך, בלגבי הלכה כמו רבי שואה בן כוחה זה דבר, הלכה חשובה שצריך לומר אותה, למה? סל כדעת לך מיני יחיד ברבים הלכה כרבים, היית חושב להגיד יחיד ברבים הלכה כרבים, כי משנתנו, זה נאמר סתם, זה לכאור הרבים, ומשנתנו לא חילקה בין מיל ובשטר, בין מיל ובעל פה, בא ואומר לך חידוש של הלכה כרבי שואה בכוחו, זה דברים שצריכים להיאמר, אין בעיה. אומרת הגמרא, כבש מה להלכה כיחיד, וזה החידוש שהוא חידש של הלכה כיחיד, על זה רב יוסף לא סיבב את פניו. אלא הלכה כרבי יהודה, למה לי? למה צריך לכתוב הלכה כרבי יהודה? פשיטה, דמחלוקת, ואחר כך סתם. הלכה כסתם, הרי יש לנו כלל שאומר ככה, רבינו הקדוש, שהוא כתב את המשניות, אומר רש"י במסכת ביצה, בדף ב' עמוד ב', אומר ככה, שרבי שרצה שיראה דבר, דבר שנראה לו להלכה, והוא רצה שיפסקו את זה להלכה, אז מה הוא עושה? הוא כותב את זה בסתם. כל זה בתנאי, כי זה כביכול בשם רבים, אבל כל זה בתנאי, שיש כאן קודם כל סתם, אחרי מחלוקת, יש מחלוקת ואחר כך סתם. אבל אם יש סתם ואחר כך מחלוקת, זה רבי מראה שהנטייה שלו כמו הסתם. אבל הוא מראה שיש מחלוקת שצריך לשים משקל כבד למחלוקת. אז אומרת הגמרא, מה אתה רוצה? יש לנו קודם כל מחלוקת ואחר כך סתם. מה שמעיקר שהלכה כמו סתם משנה. ולכן מה אתה בא להגיד לי הלכה כרבי יהודה? מה אתה מבזבז לנו את הזמן בבית המדרש? אומרת הגמרא, מחלוקת בבבא קמא. וסתם בבבא מציעא, המחלוקת היא בבבא קמא, שהביא מחלוקת רב מאיר ורב יהודה, שרב מאיר אומר, נותן לו דמי צבו, ורב יהודה אומר, אם ישבח יתר על היציאה, נותן לו את היציאה, וסתם בבבא מציעא, דתנן, היינו במסכת בבא מציעא, כל המשנה ידוע על התחתונה, וכל החוזר בו ידוע על התחתונה, וכאן מדובר, זה בן אדם שמשנה, נתתי לך לצבוע את זה באדום, וצבעת את זה בשחור, אז אם כן כל המשנה ידוע על התחתונה, ולכן פשוט לנו שהלכה כמו רב יהודה, מה אתה בא לספר לנו, מה אתה בא לתת לנו סתם משפטים שברורים לנו. שואלת הגמרא ורבונה, למה באמת רבונה אמר את זה? משום דאין סדר למשנה. רבונה סובר שאין דבר כזה סדר למשנה. אם סתם ואחר כך מחלוקת, מחלוקת ואחר כך סתם. מיד הגמרא שואלת וגמרא מסבירה. אומרת הגמרא, דיקה למימה סתם, תנא ברישא ואחר כך מחלוקת. הכוונה, מה הוא סובר? למה הוא סובר שאין סדר למשנה? יכול להיות שבכלל רבנו הקדוש קודם כל כתב מסכת בבא מציע. וכתב את זה סתם. ואחר כך כתב מסכת בבא קמא, כתב מחלוקת. הוא לא לפקר לפי הסדר בבא קמא, במציע, בבא בתרא. אומרת הוא מייחי, כל מחלוקת ואחר כך סתם, למה אין סדר למשנה? הכוונה, אנחנו הרי יודעים שמחלוקת ואחר כך סתם, הלכה כסתם משנה. כך אומרת הגמרא מסכת יבמות, דף מבית עמוד בית, אז אם כן פתאום, אז מה, בעצם מה אתה רוצה להגיד לי? רבונה הלך ומחק לנו את הדבר הזה, שאם יש מחלוקת ואחר כך סתם, שהלכה כמו סתם משנה? אומרת הגמרא ורבונה, כי לא אמרינן אין סדר, בחד המסכתא, בתרי מסכתא, אמרינן. הכוונה היא כזאת, רבונה אומר נכון. כשיש מסכת אחד, אז כשרבנו הקדוש חיבר את המסכת, מתחילה ועד הסוף, הלך לפי הסדר, סידר קודם כל מחלוקת ואחר כך סתם, הלכה כסתם משנה. אבל אם ראית במסכת אחת, סתם, ובמסכת אחת מחלוקת, או להפך, אל תגיד זה סדר, כי יכול להיות שהוא כתב קודם כל מחלקת המסכת השנייה, ואחר כך את המסכת הראשונה, אז אין ראיה מה קודם למה, סתם או המחלוקת. אומרת הגמרא ורבי יוסף, כל הנזיקים, אחד המסכת ההיא. אומר רבי יוסף, סליחה, כל הנזיקים, הכוונה בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, זה נקרא מסכת אחד, ורבי כתב את הכל ברצף. רבי יוסף סובר, לא, זה שלוש מסכתות, ושלוש מסכתות, אז יכול להיות שהוא כתב כל אחד בצורה שונה, בזמן שונה. והיא בהתאמה, תירוץ שני,
אומרת הגמרא, למה רב הונה היה צריך להגיד את זה? סליחה, למה רב יוסף שינה סיבב את פניו? ואת הגמרא משום דקטני לגבי הלכת הפסיקתא, כל המשנה ידוע לתחתנה, וכל החוזר בו ידוע לתחתנה. מסביר הזה רש"י, מה הכוונה שהוא שנה את זה מצום הלכת פסיקתא? הכוונה היא כזאת, מכיוון שנכון אין סדר למשנה, נכון שבבא קמא מציע זה 12 תות שונות, אבל את הסתם את המשנה הזאת שכל המשנה ידע לתחתנה, הכנסת את זה בנושא, באיזה נושא? באחד הנושא של כל החוזר בו, שם הנושא זה לגבי חזרה, והסבתא ואומר כל המשנה ידע לתחתנה. למה הסבתא אמרת כל המשנה ידע לתחתנה? סימן שזה נפסק להלכה, מכיוון שאמרנו את זה. תוספות חולק על הרש"י הזה, ואומר לא, אלא מכיוון שהוא אמר את זה בלשון הלכה פסוקה, לכן תוספות בלשון שלו אומר ככה, כלומר דקנה לי כל המשנה הוא לשון הלכה פסוקה, ולא גרסינא וכו' וכו', וחולק על רש"י בנקודה שלו. אומרת הגמרא, תנו רבנן, אומר חכמים, לא יאמר אדם לחברו, הנראה שתעמוד עמי לערב, הכוונה היא כזאת. הגמרא מסכת שבת דף קופנון, מה? התירוץ האחרון בא להגיד לנו שבאמת, תקרא לרבי יוסף סובר, שיש, שבבא קמא במציע בבא בתרא זה שתי מסכתות. ולמה באמת הוא שינה את פניו? מכיוון שהלשון, כל המשנה ידוע לתחתונה, וכל החוזר בו ידוע לתחתונה, זה נאמר בתור הלכה פסוקה. לא משנה אם היה מחלוקת אחריו, מחלוקת לפניו. ולמה זה נאמר בתור הלכה פסוקה? לפי רש"י, מכיוון שמדברים לשנו לגבי כל החוזר בו, ואתה מכניס לי גם כל המשנה, למה אנחנו עושים כל המשנה? סימן שזה הלכה פסוקה. לפי תוספות, הלשון הזה משמע שזה הלכה פסוקה גמורה. עכשיו, הגמרא במסכת שבת בדף קופנון עמוד א' אומרת ככה, על הפסוק אם תשיב משבת רגליך לעשות חפציך, ומצוא חפציך ודבר דבר, זה מהנביא ישעיהו. אז עכשיו, למה צריך ודבר דבר, מכאן לומדים שלא יהיה דיבורך של שבת, כי דיבורך של חוב. עכשיו בן אדם אומר לחבר שלו, יא חביבי, יש לי איזה חבר טוב, לא, שייך את זה מוקסד, דרך אגב. יש לי איזה חבר שהוא אינסטלטור. אני פונה אליו בשבת, אני אומר לו, משה, מוצא שבת, בוא נפגש אצלי בבית. הוא מבין לבד, מה אמרתי לו? נפגש אצלי בבית. תשמע, יכול להיות שאני רוצה לתת לו איזה אוגה יפה, לעשות סעודה רביעית איתו. אבל כולנו מבינים שרואים את הידיים מבולות שלו, שאני מתכוון, תפתוק לי את האסלה, לראות מה קורה שם, מה אתה רוצה. זה כולם מבינים. אומרת הגמרא, תנו רבנן לא יאמר אדם לחברו, אני אש תעמוד עמי לערב. זאת אומרת, אל תגיד תבוא אל הערב, למה? כי הדיבור הזה זה בעצם מובן מאליו שאני מתכונן שתעבוד אצלי באינסטלציה. רבי יהושע בן כוחה אומר, אומר אדם לחברו אני אראה שתעמוד עמי לערב, למה? כתוב, מדבר דבר, דיבור אסור, הרהור מותר. כמובן, הגמרא שם מביאה מעשה בחסיד אחד שאפילו את ההרהור שלו ואז גדל הוצאה, בסדר, הכל טוב ויפה, אבל מה אתם רוצים? להלכה, מותר לי להרהר, אני אומר לך, תבוא אל הערב, כולם מבינים, אני רוצה אינסטלטור, בסדר, אבל מבינים, זה עניין של הבנה בראש. אומרת הגמרא, אמר רבא בר חנה, מה דכן הלכה כרבי יהושע בן כורחה, ובזה נפסק להלכה כמו רבי יהושע בן כורחה. תנו רבנן, הנשאל לחכם וטימא, לא ישאל לחכם ויתהר. לחכם ועשר, לא ישאל לחכם ויתיר. זאת אומרת הכוונה, באתי לרב אחד, שאלתי אותו, זה מותר או אסור? אומר לי, אסור, בלג זה דתי יותר מדי. הלכתי לרב אחר, משלנו, אמר לי מותר, נו, אסור לנו דבר כזה. לא ישאל, אומר הרמב״ם, זה גם עליי וגם על הרב. זאת אומרת, גם הרב אסור לו לענות לי ברגע שהוא יודע שכבר קיבלתי פסק. אותו דבר לגבי תומה וטהרה, אותו דבר לגבי מותר ועשו. היו שניים, מסביר הזה הראב"ד, הכוונה, יש שני אנשים יושבים בבית המדרש ושואלים את השאלה הזאת. אחד מטמא ואחד מטהר. אמרתי, חבר'ה, מותר או אסור? טמא או טהור? אחד עושה ואחד מתיר. אומרת הגמרא, מה אני עושה? אם היה אחד מהם גדול מחברה בחוכמה ובמניין, עליך אחריו. אם אחד יותר חכם או במניין, מה זה נקרא במניין? לפי שיטת הראב"ד, הכוונה במניין השנים. מסביר הזה הראב"ד, למה? מכיוון שמניין השנים, אז הוא פגש הרבה יותר תלמידי חכמים. אני לא חכם כמוך, אבל מה? אני ראיתי, פגשתי יותר אנשים ושמעתי יותר דברים של חכמים, אז לכן דברים שלי יותר דברים של טעם. לפי שיטת הנימוקי יוסף, הכוונה שיש יותר חכמים שמסכימים עמו לדבריו. הלך אחריו, אז אם אחד הוא גדול מחברו בחומה בניין, הלך אחריו, אם לאו, הולך אחר המחמיר, אם לא, תלך תמיד אחר המחמיר. אומרת הגמרא, רבי יהושע בכוח אומר, בשל תורה הלך אחר המחמיר, ושסופרים הולך אחר המקל. אני בדבר רבי יהושע מקוחה, רבי יהושע מקוחה אומר ככה, בשל תורה, אם זה דבר דאורייתא תחמיר, דבר דרבנן תקל. יש לו מחלוקת הראב"ד והרמב״ם, לפי שיטת הרמב״ם, אפילו הם לא שווים. מדאורייתא, תלך אחר המחמיר, מדרבנן, לך אחר המקל, אפילו אם הוא קטן יותר.
ולפי שיטת הראב"ד, לא, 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 מדובר דווקא כשהם שווים. מה הדין אם יש אחד יותר גדול במניין ואחד יותר בחוכמה? אומר בעל הגאות השרי על הראש, אומר ככה, לך אחרי זה של המניין ולא של החוכמה, כי זה של המניין בדרך כלל הוא שמע את זה, זה שהמניין בדרך כלל הוא שמע את זה או מיותר חכמים או שיש יותר שנים. רבותיי, הניסיון קובע את הכל. אמר רבי יוסף, גם מניין זה ברור. מה? מה זה? גם מניין זה ברור שיותר גדול. נכון, במניין. לא, מדובר כאן בחוכמה שהוא כן יודע. אמרת גמרא, אמר רבי יוסף, הלכה הלכת כרבי יהושע בן כורח. אומר רבי יוסף שבזה הלכה כמו רבי יהושע בן כורח. אומרת גמרא, אתה לא רבנן. מה? רבי יהושע בן כורח דיבר במקרה ש... מדאורייתא או מדרבנן? לא, אם אחד נניח חכם יותר מהשני והוא אמר להתיר. אתה שואל אם בשווים או לא, זה היה מחלוקת הרמב״ם והראב"ד. אני בדי שיטת הראב"ד דווקא אם שווים, אני בדי שיטת הרמב״ם אפילו שהם לא שווים. מה שווים? שאלתך שווים, הכוונה בחוכמה ובמניין, שתיהם שווים, שתיהם, הרב עובדיה חמנתי, אני יודע, שתיך תמידי החכמים וחוו אותו את הכל. אומרת הגמרא תנו רבנן וכולם שחזרו בהם, אין מקבלים אותם עולמים. מסביר אז רש"י הקדוש, מדובר שם לגבי גזלנים ועמי הארץ. גזלנים הרי פסולים לעדות. עמי הארץ, הרי יש להם בעיה של טומאה וטהרה. אז עכשיו, מה קורה אם עם הארץ או הגזלן חוזר בו, עושה תשובה, הכל טוב ויפה, ורוצה לחזור בו בחזרה? אומרת הגמרא, אין מה לעשות, הגזלן לא יכול להיות קשר לעדות, ואותו דבר גם עם הארץ לא יכול גם כן להיות בחזקת חבר לגבי טומאה וטהרה, או לגבי תרומות ומעשרות, או כל דבר שהוא לא יקפיד בדבר הזה. אגב, אומר התוספות, ריבונו של עולם, מה קרה, מחקת כאן את דין תשובה מן העולם? מה זה צריך להיות? לא יכול להיות. נכון שרבי יהושע בן כורח אומר, חולק על זה, אבל לכאורה, אליבא דרבנן, מה הווה אמינא בדבר הזה? אז הוא אומר, לכן נראה לפרש, מדובר כאן עמי ארצות שחשודים על המעשרות. והם חשודים על המעשרות, ואז הם פעם אחת כבר אמרו, אני כבר חבר לגבי מעשר, ואז גילו שהוא עוד הפעם הלך והתקלקל, הלך להתקלקל. כאן כבר אי אפשר יותר לקבל אותו בחזרה, עד שהוא לא יפסיק להיות עם הארץ. יפסיק להיות עם הארץ, יהיה תמיד חכם, זה כבר משהו אחר. אמרת הגמרא, אגב אנחנו יודעים, הגמרא מספרת שמה, הגמרא מספרת לגבי, היה איזה יהודי עם הארץ, שהיה עשיר מופלג, והוא החליט, שהוא צריך להביא, הוא היה צריך להביא קורבן חטאת. אז הוא שמע שיש עולה ויורד, הלך עם שתי תורים, שתי בני יונה ככה, הוא אומר, חביבי, חביבי, אתה, הבן אדם עשיר, בקורבן עולה ויורד, אתה צריך להביא שור גדול. הוא אומר, מה, אתם משוגעים, אתם נורמלי? שור גדול? אתה יודע, על עבירה כזאת קטנה, אני אביא שור כזה גדול? הוא לא כן. אומר, אם ככה, אז אני צריך ללמוד כדי לדעת להינצל מהעבירות. למד ונהיה בן אדם גדול? קראו לו רבי ישמעאל בן תורתא, היה בן השור, בזכות השור הזה נהיה. אמרת הגמרא תנו רבנן וכולם שחזרו בהם אין מקבלים אותם עולמית. דיבר רבי מאיר, אליבא דרבי מאיר לא מקבלים אותם עולמית. כמו שאמר אליבא דרש"י, נקודה, לא מקבלים אותם גם אם הוא חוזר בו, ואליבא דשיטת התוספות רק אם הוא פעם אחת פישל. רבי יהודה אומר, חזרו בהם במטמוניות, אין מקבלים אותם. אומר רבי יהודה, אם חזרו בהם בשקט, אז אי אפשר לקבל אותם. בפרסיה מקבלים אותם, למה? כי ברגע שבן אדם חוזר בו בפרסיה, אחר כך הוא מתבייש עוד הפעם להיות עבריין. איקא דאמרא, תוספות לא, זה פירוש אחר. איקא דאמרא, הוא גם גורס אחרת. איקא דאמרא, עשו דבריהם במטמוניות, מקבלים אותם. אם הם עשו את דבריהם במטמוניות, הכוונה, את העבירות שהם עברו עד עכשיו, הם עשו במטמוניות, מקבלים אותם. למה? הוא יכול לשנות את דעתו. בפרסיה, אין מקבלים אותם. למה בפרסיה אין מקבלים אותם? מכיוון שהם פקרו כל כך, שוב הם נותנים ליבן לשוב בתשובה שלמה. זה כבר, אתה יודע, כבר כל החבר'ה מכירים שאני מהג'מה. אומרת הגמרא, רבי שמעון ורבי יהושע בן כורח אומרים, בין כך ובין כך מקבלים אותם, שנאמר שובו בנים שובבים. מה זה שובבים? מסביר אז רש"י הקדוש, משמע מזידים ופרסיה, כלשון מרד וגאווה, כמו שנאמר, והלך שובה בדרך אלה ליבו. אמר רבי יצחק איכשפר עכו, אמר רבי יוחנן, הלכתה כאותו הזוג. אומר רבי יצחק ברבחה, באמר רבי יוחנן, הלכה כמו אותו הזוג. רוצים להמשיך או לא רוצים להמשיך? מה? עוד קצת זה עוד עמוד. עוד עמוד, בסדר? יש לכם זמן? בסדר, אני מכילה, אני מכילה. מה? רוצים להמשיך? סוגניות בדרך. אוקיי, לעצור, לעצור. לא, לא, סוגניות בדרך, אתה ממשיך. אמרת הגמרא, רבי שמעאל אומר, שלושה לפניהם ושלושה לאחריהם עשו. ראינו במשנה, ששלושה ימים לפני ידיהם של עובדי כוכבים, אז אסור לשאת ולתת עמם. מה ראינו בדבר עמוד א'? דבר מודל ואנחנו ראינו שלושה ימים, הכוונה לא כל יום העד, היינו שלושה, ויום העד היינו זה ארבע ביחד. עלי בדי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל אמר שלושה לפני ושלושה לאחריהם, אסור. דהיינו, גם שלושה לפני וגם שלושה אחריהם, אומרת הגמרא, חכמים אומרים, לפני ידיהם אסור, לאחר ידיהם מותר. חכמים, כמו תנא קמא של המשנה הראשונה לכאורה, שאמרו מלפני ידיהם יהיה אסור, לאחר ידיהם מותר.
אומרת הגמרא, אמר רב תחליפה ברב דימי אמר שמואל, אומר רב תחליפה ברב דימי בשם שמואל, יום ראשון, יום א', לדברי רבי ישמעאל, לעולם אסור. אנחנו כבר אנחנו אמרנו שהבבלים ביום ראשון, הם יש להם איזה חג מיוחד, חג של השמש, אז יום ראשון תמיד אסור לעליב את דשתת רבי ישמעאל, למה? כי כל יום ראשון קבוע זה יום עד. שלושה ימים לפני כן זה חמישי שיש שבת, שלושה ימים אחרי זה שני שלישי רביעי, אם כן כל השבוע. יום עד בעין. כל, מה? יום עד בעין? יום עד, לא. עד. יום או עד בעין או באלף. לא זוכר את הגמרא בדף בית עמוד א', חילה מכבוד הרב. מי שאומר עד הם לא טועה, מי שאומר עד הם לא טועה. ריבונו של עולם. כן, אבל מה הם עושים ביום ראשון? חג או עדות? יום ראשון זה החג שלהם, ואז שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי עליבת רבי ישמעאל אסור. אז אם כן אסור, אז שלושה ימים לפני כן זה יוצא עד יום חמישי, שלושה ימים אחרי כן זה יום רביעי, יוצא שכל השבוע אסור לך לעשות מסחר עם העיראקים. מה זה הלשון לעולם? הכוונה כל המסרים שלו. שום דבר, אין לך אפשרות בכלל לעשות מסחר ומתן עם העיראקים. גמרנו, זה מה אתה רוצה. אומרת הגמרא וחכמים אומרים לפני אדם אסור, לאחר אדם מותר. אומרים חכמים לא, לפני אדם יהיה אסור, כמו, לכאורה כמו תנא קמא, התנא של המשנה בדף בית עמוד א', לאחר אדם יהיה מותר. שואלת הגמרא מיד חכמים אני תנא קמא? הרי חכמים זה כמו תנא קמא, חכמים שלנו זה כמו תנא קמא, שאומרים דווקא לפני ולא אחרי. אומרת הגמרא, הן בלא עדיהם יקה ביניו, נפקא מינה ביניהם זה הן בלא עדיהם. תנא קמא סבר הן בלא עדיהם. מה זה הן בלא עדיהם? אני מסביר. אומרת הגמרא בדף ו, למדנו כבר בדף ו עמוד א', שתנא קמא אומר שלושה ימים לפני עדיהם של עובדי כוכבים אסור לשאת ולתת עמהם. הגמרא בדף ו אומר שלושה ימים פלוס יום העד, דיינו ביחד ארבעה. אומרת הגמרא, רבנן בתראי, הרבנן של המשנה שלנו סברי, הם ועדיהם. הכוונה היא כזאת, גם הם וגם עדיהם. הכוונה היא, הם סוברים שלושה ימים לפני העד, הכוונה יומיים לפני העד, ויום העד בעצמו. אומרת הגמרא, זה תירוץ ראשון, מה נפקא מינה בין חכמים לבין תנא קמא של המשנה בדף בית עמוד א'. אם הייתם את תירוץ שני, נסע ונתן מיקה ביניהם. ההבדל בין תנא קמא, בין תנא קמא של הברא, של המשנה בדף בית, לבין ה חכמים של המשנה בדף זין עמוד ב' אצלנו, אומרת נפקא מינה, אם כבר בכל אופן נשא ונתן עמהם. תנא קמא סבר נשא ונתן מותר. למה? כי תנא קמא מה אמר? הוא אמר לפני עדיהם אסור לצאת ולתת עמהם. הוא לא אמר מה קורה אם נשא ונתן עמהם, אז כנראה שמותר. אבל רבנן בתראי, הרבנן בסוף סברי, נשא ונתן אסור. למה? מה רבנן אמרו? לפני עדיהם אסור. מה הוא אמר אסור? אסור לא לעשות, וגם כן אם נשא ונתן. ואם אתם אומרת הגמרא, זה שמואל היא כבניו. המחלוקת שלהם זה בדעת הסברה של שמואל. כמובן, הם לא מכירים את שמואל. שמואל היה כמה עשרות דורות אחרים. אלא, זה שמואל היא כבניו. דאמר שמואל, אומר שמואל, בגולה אין איסור אלא יום עדם. עלי בדשתת שמואל, בגולה אין איסור רק יום העד. יום העד בלבד. ולכן, למה? שמואל סובר, כמו מה מסכת חולין שאומרת, שעובדי כוכבים שבחוץ אל הארץ, מנהג אבותיהם בידם. הם לא דתיים. לכן דווקא ביום העד זה היום שהם מתחברים קצת לעבודה זרה, אז יאללה, אז הוא מודה. אבל כבר שלושה ימים לפני כן הוא ממלא לא סובל מהעומס דת, והוא לא יותר מדי הולך לכנסייה. אז תנא קמא אית לידי שמואל, תנא קמא סובר כמו שמואל ואומר שעובדי עבודת כוכבים שבחוץ לארץ מנהג אבותיהם בידיהם, ולא צריך שלושה ימים לפני כן. ורבנן בתרי אית לידי שמואל, אומר רש"י, למה? כי בדרך כלל שיש לך תנא הראשון שאומר משהו ותנא שאומר אותו דבר, בדרך כלל השני בא להחמיר יותר. כך אומר רש"י הקדוש, בדיבור המתחיל, רבנן בתרי אית לידי שמואל, תסתכלו לקראת הסוף, דסתם תנא בתרא לתפויה עתה. הוא בא להוסיף יותר, וזה מובא בגמרא בבבא בתרא דף צד ג' עמוד א'. מה ההבדל בין? אומרת הגמרא, מה? מה ההבדל בתכלס? מה ההבדל בתכלס? שלפי תנא קמא הוא סובר כמו שמואל, ובחוץ לארץ עובדי עבודה זרה, מנהג עבודה בידיהם, רק ביום העד אסור לך להתעסק איתם, אבל לפני כן מותר. ולפי התנא שלנו, גם שלושה ימים לפני כן, אפילו הוא לא סובר כמו שמואל, והוא סובר שעובדי עבודה זרה בחוץ לארץ הם באמת דתיים, ולא כאלה 50-50. מה שכתוב במשנה זה כאילו בארץ ישראל. מה שכתוב במשנה הראשונה, זה מדבר בארץ ישראל, ולא עובדי עבודה זרה בחוץ לארץ. אלה שמתחילים להיות ככה דתיים לייט, אז אפשר לעשות איתם עסק שלושה ימים לפני כן, לפי תנא קמא של המשנה הראשונה. והיא בהתאם את תירוץ רביעי, דנחום עמדי איכא ביניי. ההבדל ביניהם זה נחום עמדי, פרס ומדי, נחום עמדי הגיע ממדי. נתניה אומרת הגמרא, וגם הרבית אומרת, נחום עמדי אומר, אינו אסור אלא יום אחד לפני עדיהם. נחום עמדי אומר, רק יום אחד לפני עדיהם. אומרת הגמרא, תנא קמא לית לנו נחום עמדי. תנא קמא לא סובר כמו נחום עמדי, והוא סובר שלושה ימים ממש. ורבנן בתרי אית לו דנחום עמדי. למה? כי הוא סובר שהוא סובר כמו נחום עמדי, שאמר, סתם אסור. מה זה אסור? אפילו יום אחד. יהיה אסור.
איך זה נכנס במשנה? פשוט וקל. תנא קמא של המשנה שלנו, מה שניים לפני עדיהם, נכון? תנא של המשנה שלנו, מה כתוב? תסתכל טוב. אומר, לפני עדיהם אסור, כמה ימים אסור כתוב? לא כתוב שום דבר. אנחנו תקענו שלושה ימים. אתה יכול להגיד, כמו אנחנו במדי, שמה? הם באו להפוק עם רבי שמעאל. לא, נכון. זה שלושת התירוצים הראשונים. אבל אין בזה הכרח. כי החכמים, מה הם אומרים? להפוק עם רבי שמעאל, מספיק לך את המשנה הקודמת. מה, אתה צריך להגיד, לא, אני סובר כמו התנא של המשנה הקודמת? לא, אין דבר כזה. אז זהו, אני מסביר שהמשנה לא להפוק עם רבי שמואל. אז ודאי לא להפוק עם רבי שמואל. גם לפי שלושת התירוצים הראשונים זה לא בא להפוק עם רבי שמואל. אתה צריך להגיד שתנא של החכמים של המשנה בדף זין עמוד ב' צריכים לחלוק משהו על תנא קמא של המשנה בדף ב' עמוד א', כן. תנא קמא בב', כמה ימים, שלוש לפני וכמה אחרי? אין, רק לפני. רק אחרי זה רבי שמואל, כבוד הרב. בסדר? חכמים בתראי הם מקילים. מה זה? לפי התירוץ הזה... או, לפי התירוץ הזה, אז חכמים בתראי הם מקילים, נכון. לא, לפי התירוץ הראשון, אז לפי התירוץ הראשון אנחנו אמרנו, אבל בתראי הם מקילים. לפי התירוץ השני, נשא ונתן כבניהו, הם מחמירים. כי הם אומרים לאסור. לפי התירוץ השלישי, קיבל שמואל כבניהו, גם מחמירים. הם גם מחמירים. ולפי התירוץ הם מקילים. אוקיי, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. הלכה רבותיי. יש לך כמינה להלכה היום, בזמננו לכל הנושא הזה של... כביס מלך. כן, ודאי. כן, ודאי, ואנחנו נדבר על זה עוד. כל בית ישראל, אנחנו נראה את זה עוד שלושה ימים בערך בהלכה, נראה את הנפקמינה לדינה של היום. זה עכשיו המבצעים. המבצעים עכשיו. כל בית ישראל מצווים הקידוש השם הגדול שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל ומוזרים שלא נחללו, שנאמר ולא תחללו את שם קודשי. יש איסור לחלל שם שמיים. אמרו בגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוא צדק, זה גמרא בסנהדרין דף עד, אמרת הגמרא, נמנו וגמרו בעליית בית נדזה בלוד, כל עבירות שבתורה אין אומרים לאדם עבור ואל תהרג, אם אומרים לאדם עבור ואל תהרג, יעבור ואל יהרג, אם כל עבירות שבתורה יגיד לך, תשמע, או שתאכל חזיר, או שתעבוד בשבת בשביל הגינה שלי, אם לא אני ארוג אותך, אז יעבוד ואל יהרג, ואני בכוונה אני אומר את זה, שאני אמרתי, שהגוי אמר לו, תעבוד בשביל הגינה שלי. ובכל אופן, אם הוא רוצה למסור נפש, מחלוקת ראשונית בדבר שנראה לכמן בעזרת השם, אם מותר לו או אסור, אני בדשת רמב״ם, קידש את השם, אבל יש כאלה שאומרים שהוא לא קידש את השם. חוץ מעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. שבעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים, אם אומרים לאדם עבוד ואל תהרג, יהרג ואל יעבור. בפרשה הראשונה של קריאת שמע נסתמנו בתורתנו הקדושה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, ובכל מאודיך, דעו חכמים, ואהבת את השם אלוקיך שלא תמרנו באל אחר. בכל נפשך, אפילו נוטל לנפשך. בן אדם מגיע, חוזר בתשובה, פתאום מוצאים אותו את מחלה, הנשמה עומדת לצאת. רק ריבונו של עולם, רק עכשיו אתה חזרתי בתשובה, הכל טוב ויפה. בפרשה שנייה שקריאת שמע נאמר, תיבת נפשכם, שתי פעמים, ולעובדו בכל ללבבכם, בכל נפשכם. ושמתם את דברי אלה על ללבבכם ועל נפשכם. ועל זה, הגמרא אומרת ככה. שלושה ציוויים אלו שמצווה האדם למסור את נפשו למען שמו יתברך, הם כנגד שלוש עבירות של כל יהודי צריך למסור את נפשו עליהם. אמנם גם בשאר איזה עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים. אמנם גם בשאר עבירות חוץ משלוש עבירות חמורות, פעמים שצריך למסור את עצמו למיתה ולא לעבור אליהם. איזה פרטי הדינים האלה מבוארים בשולחן עורכי דעה? סימן קופנון זיין, הכוונה היא כזאת. וכתבו הפוסקים שכל אחד חייב להיות בקי בדינים אלו לעת מצוא חס ושלום. הכוונה היא כזאת. לדוגמה, יש כמה דוגמאות. אם זה שעת השמד, שעת הגזרה, אפילו הקרא דמסני, היהודים עושים סרוחים שחורים והגויים סרוחים לבנים. ועכשיו בשעת השמד אומר לך, תחליט את הסרוח! ובשביל מה לעקור את משהו מהתורה, את המנהג של התורה, לא מחליפים את הסרוחים. אבל לכן צריך להיות בקי בדבר הזה. וכשאומר בקריאת שמע ואהבת את השם אלוקיך, יכוון שמוכן למסור את נפשו על קידוש השם באופנים שחייב, ובוודאי יחשב לו כי יהיה לו קיים בפועל. רבותיי, זה מה שאם אני אומר, ואהבת את השם אלוקיך, ואני מוכן למסור נפש של כל אלוהים שחייב, זה כאילו בן אדם שמסר את נפשו. באמת המשנה ברורה מביא את זה בהתחלה בסימן א', אומרים שבן אדם, אם הוא חושב לעצמו שהוא עכשיו מוסר את נפש על קידוש השם, הוא יקבל איזה שכר, הוא ירגיש את הדבר הזה, לא שהוא יעשה את זה וירטואלי. כל מי שנאמר בו ירג ואל יעבור, אם נהרג ולא עבר, הרי זה קידש את השם. ואם היה זה בפני עשרה מישראל, הרי זה קידש את השם ברבים, כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ורבי עקיבא וחברה, ואלו הם הרוגי מלכות,
שאין מעלה על מעלתה. זאת אומרת, אם בן אדם באמת נהרג ולא יעבור, אז זה קידוש שם שמיים, ואם עושה את זה בפרסיה, זה קידוש שם שמיים בפרסיה, ואשריו ואשרי ערכו, אין מעלה יותר מהמעלה הזאת. אבל מי שבא להרג מי נהרג?